כמובן, כשאתה הולך למגן בית חולים, אתה מתייחס לאילוצים, והאילוצים שלנו היו כמובן מה האיום שעומד מעליך. בליסטי, קונבנציונלי, כימי, ביולוגי, רדיולוגי כבר לא נדבר. כל מדינת ישראל בעצם מכוסה על ידי טילים. מהצפון יש לנו חיזבאללה, מהדרום יש לנו חמאס, ואני לא מזכיר את הפריבילגיה שיש לנו את אחמדינג'אד. אז חשבנו שזמן התראה קצר, אבל בעצם זמן התראה הוא אפס, כפי שאתם רואים, המפה שנבנתה על ידי פיקוד העורף, אפס זמן התגוננות בגליל המערבי. אין לך זמן לפנות חולים מאזורים לא מוגנים, הנושא של הממ"קים לא בדיוק תופס, אתה צריך לקחת גם בחשבון את העלויות, לא מדובר בעלויות קטנות, בבניית אתרים מוגנים, בניית אפילו בית חולים תת-קרקעי, היא עולה המון כסף, וחלק מהכסף הוא מהתקציב שלך, ואם זה מהתקציב שלך, מאיפה תכסה את הגירעון שאולי ייווצר, ומי אתה הולך להילחם, אם אתה מתכוון להחמיר בהערכת המצב בתרחיש הייחוס שלך הוא הרבה יותר חמור ממה שהמדיניות של הממונים עליך קבעו. ובסופו של דבר, מי הולך לשלם את מחיר הכישלון? אנחנו יודעים שלניצחון יש הרבה אבות ולכישלון יש רק בן אדם אחד, שזה מנהל הארגון. הלחצים האלה היו קיימים כל הזמן, ומישהו היה צריך לקבל החלטה. אנחנו מדברים פה על, הקיבלתי ארטיקל אחד ב-NRG מעריב שנכתב ב-2006 מיד במהלך מלחמת לבנון השנייה, שדיברו על רפואת הקרקעים ודיברו על שאשא המשוגע, וכולם קראו כך שבזבז כספי ציבור, שבעצם בבניית בית חולים תת-קרקעי במקום לבנות ולפתח בית החולים, חדר מיון, זה נשמע אבסורד. לא ייתכן שניתן לתת לבן אדם אחד כזה לעשות את מה שבעצם לא צריך לעשות. אבל הוא הצליח לשכנע את הממונים מעליו שיש מקום לבנות ויש צורך לבנות. אנחנו נמצאים כאן, רואים את הגלים הצהובים של חיזבאללה, אנחנו רואים את הגבול, אנחנו לא צריכים לקרוא בעיתון מה בדיוק קורה כאן, אנחנו חיים את המקום הזה ביום יום, ובית החולים הזה הולך לספוג ולספוג בגדול, ואם אני לא מכין אותו לטובת העובדים שלי ולטובת הטופלים והפצועים, אם יגיעו וכאשר יגיעו, אני לא יכול לשרת את הארגון הזה נאמנה. בסופו של דבר הוא הצליח, היה משוגע לדבר, כך אני אומר, וזה הקונספט המיקום בעצם. יש בתי חולים, רבותיי, אנחנו עובדים כל הזמן מעל הקרקע, אנחנו מפתחים את בית החולים, בית חולים הולך וגדל, גם מבחינת המיטות, גם מבחינת השירותים, שירותים רחבים יותר, גם מחקרים, אבל מכיוון שאנחנו נמצאים כאן, במדינת ישראל, וכאן, 10 קילומטר מגבול הצפון, מחפשים לבנות בית חולים שהוא תת-קרקעי, מעל כל שירות כזה, שיכול כל פסיליטי כזה מתחת הקרקע יכולה להיות מחוברת במנהרות עם המערך הלוגיסטי, עם כל המערכות האחרות בבית החולים. חלק מהדברים כבר אמרתי, אנחנו צריכים לדאוג בתנאי אשפוז בעבודה בתנאים מוגנים. זה חובתו של מנהל בית החולים, חובתה של הנהלה, חובתנו כאן להעביר את המסר למעלה ולאפשר את העבודה המוגנת גם לעובדים שלנו וגם למטופלים. אמבולנס מוגן ירי נמצא בתוך בית החולים עם שינוע מוגן. צבירת כוח אדם עם תנאי הסעה מוגנים לא פשוט, וגם לאפשר אבל בכל זאת לעובדים שלנו שיגיעו עם הילדים שלהם מוגנים, זה בעצם הביא את ההיענות הגדולה במלחמת לבנון השנייה. 99.8% מהעובדים הגיעו לעבודה מהדקה הראשונה בגלל שאפשרו להם לבוא לכאן יחד עם הילדים שלהם מוגנים, וכמובן הנוהלים שתפעלנו ולמדנו ולימדנו את הצוות לעבוד תחת אש. נבנה בית חולים תת-קרקעי,
שיכול להכיל כ-400 מיטות, מתוכם כ-200 מיטות גם מוגנים, גם לכימי ובקטריולוגי. דיאליזה נבנתה גם מתחת הקרקע המוגנת. אנחנו רואים כאן את הפילטרים, למי שמכיר זה אד גודמן, אם אתה מכיר פרופסור קול מטקסס. אלה הפילטרים למלחמה בקטריולוגית וכימית. חדרי ניתוח כמובן מוגנים, הם יכולים להמשיך לתפקד בכל אירוע קונבנציונלי ולא קונבנציונלי. אנחנו יכולים לראות שהמנהרות יכולות להעביר מכוניות גם בתוכן, ויכולים להעביר גם חולים מהמנחת. אני חושב שלמי שישאר ויכול לבקר ולראות מה נעשה כאן מתחת הקרקע. ואז הגיעה אלינו מלחמת לבנון השנייה, שקצת מוקדם ממה שחשבנו, אבל בכל זאת הגיע לבית החולים היחידי במדינת ישראל שהיה מוכן למלחמה כזאת, והבית החולים לגליל המערבי, בזכות מנהיגות. זה אחד הדברים החשובים שאני ראיתי אותו כמנהל שנכנס לתפקיד בזה 4 שנים, את החוזק של הארגון הזה, חוזק של המנהיגות שהייתה קיימת כאן, ואת היכולת לעשות את דברים גם מעבר להחלטות, גם מעבר למדיניות שהייתה מעל, בבנות בית חולים תת-קרקעי. מלחמת לבנון השנייה הגיעה עם ההרס הרב, עם החרדה הרבה, אבל בית חולים ידע שהוא מדווח, ראינו את הקטלישות מסביב לבית חולים, ואף נפגע פגיעה ישירה במחלקת עיניים, קומה רביעית, הרס טוטלי, אבל זה לא היה עניין של מזל, אף אחד לא נפגע כי היה מתוכנן, וכולם כבר היו החולים בקומות העליונות ובאגב הצפוני, מתחת הקרקע, טופלו בביטחון מלא. אנחנו רואים גם את הדיאליזה, חלק מהחולים שנשארו כאן. בעצם מי שנשאר בצפון זה אנשים שהם צריכים לתת שירות, אם זה משטרה, אם זה מערך רפואה, מד"א, מכבי אש, עיריות וכו'. וכמובן מי שנשאר זה החלשים. החלשים והחולים נשארו כאן, והיה מקום להם שיכולו להגיע ולקבל טיפול כאן בתוך בית החולים בביטחון מלא. כפי שאמרתי לכם, הילדים, גם מתחת לקרקע, היה להם מקום מוגן. ההורים שלהם יכלו לעבוד בשקט כשידעו שהילדים שלהם לידם מוגנים בהחלט. כמובן, אחרי מלחמת לבנון השנייה, המשכנו למגן. אנחנו רואים כאן את הבינוי של מיון מוגן. יש לנו כ-10,000 מטר רבוע שמוגנים בונקר, גם כימי וגם קונבנציונלי. המיון, אני מקווה שעד סוף השנה אנחנו נתחיל להפעיל אותו. בסוף 2008 סיימנו את בניית טיפול נמרץ גם כן מוגן. כל בניין חדש שאנחנו מקימים, כמובן, אנחנו גם מתחת לבניין בונים את הפסיליטיז בשביל לקבל שירות גם מתחת לקרקע, ומחברים אותו במנהרות ליתר האתרים המוגנים מתחת לקרקע. רואים פה למעלה את הבניין של אגף נשים וילדות, שאנחנו מקווים שנתחיל לבנות אותו בסוף השנה, תחילת שנה הבאה. אבל כמובן אנחנו מוכנים גם לאירועים אחרים. זוכרים במאי 2010 את דניאל אורי כבר הזכיר את תאונת אוטובוס עם 50 פצועים. יהיו מעשי טבע, אנחנו שמחים שכאלה אנחנו לא רואים כל כך, גם לא כאלה. כאלה אנחנו מתכוננים, מקווה שלא, אבל אנחנו יודעים שבאיזשהו שלב זה יגיע. גם לרעידות אדמה מתכוננים, כבר עשינו תרגיל אחד. וכמובן איום מעשה ידי אדם, שאנחנו ראינו במגדל התאומים, שנפלו ולבנו נפל איתם, ונפלו כל התיאוריות של המיגון. ובנורווגיה לא חייב להיות מחיזבאללה אחד משוגע שגדל בחפה, שהוא מגדל שם ירקות, עשה מה שעשה,
לא מזמן. הכל טוב ויפה, אבל זה רק אומר דבר אחד. אנחנו חייבים להתרגל כל הזמן. יש תרגילים שאנחנו עושים אותם כתורנים, יחד עם אגף שעת חירום, פיקוד העורף, שמפעילים את כל הרשויות המקומיות, יחד עם מד"א, יחד עם המשטרה, כמו שאמר פרופסור קול. הדבר החשוב פה במדינת ישראל, שלמדנו המון, שצריך לתקשר אחד עם השני, ויש מי שירכז את העסק, ואנחנו עושים את זה מאוד יפה, אבל צריך לתרגל. והתרגולים האלה הגדולים הם לא בתדירות של כמה חודשים, הם בתדירות של שנה, שנתיים ושלוש, אבל בתוך בית החולים אנחנו עושים תרגולים קטנים כאלה ואחרים, כמעט בין פעם לפעמיים בשנה, כדי לתרגל את עצמנו בנמלים שאנחנו כותבים. הארגון הזה מתחלף, הרבה עובדים יוצאים, נכנסים חדשים, ומה שאמר דניאל אור, אני חוזר, זה לא רק לבנות את ה... ולכתוב את הנוהל, אלא בהחלט גם להטמיע אותו. ולהטמיע אותו זו העבודה הכי קשה שאנחנו מכירים. כשאתה כותב אותו זה יפה וזה נקלט, אחר כך אתה צריך להטמיע אותו ולוודא שהעובדים החדשים שנכנסים, וגם כאלה שהם לא חדשים אלא עוברים מתפקיד לתפקיד, גם שיכירו את העבודה שלהם בשעות, בעיתות שלום בהחלט, אבל בעיתות חירום לא פחות. אני אסיים במה שנכתב ב-98 על ידי דניאל אור ושאול שאשא. אמנם בית החולים שלנו הוא עדיין היחידי המצוי בקו עימות ומוצא עצמו פועל לא אחת תחת אש או איומי ירי, אך נראה שבעתיד ימצאו עצמם בתי חולים נוספים מתפקדים בתנאים דומים, אם בשל ירי של טילים ואם בשל הפצצות של העורף. טוב נעשה אם ניתן את דעתנו לבניית מודלים שיאפשרו תפקוד מלא של המערכת גם בתנאים אלה. אני רק מזכיר מה שכתוב פה ב-98. זה לא הנבואה שהגשימה את עצמה, זה אנשים שעובדים במערכת, אנשים שמכירים את המערכת, אנשים שחיים אותה קרוב לגבול הצפון והדרום, אנשים שראו את אשקלון תחת אש, אנשים שראו את כל מדינת ישראל תחת אש, ואמרו בואו נחשוב איך אנחנו מפתחים. ל-2006 ספגנו, היינו מוכנים כאן בבית חולים נהריה, מה יקרה בעתיד, איזה תרחיש ייחוס אנחנו צריכים להתייחס אליו, ומה אנחנו צריכים להתכונן, האם אספקת מים שלושה ימים זה יספיק, או צריך שבועיים, האם מנות קרב בשבועיים צריך להיות מוכן כאן בתוך בית החולים ובכל בית חולים, כי את 10,000 טילים שחיזבאללה צבא, אנחנו יודעים היום מדובר בעשרות אלפי טילים שחיזבאללה צבא. את 1,000 טילים שהטיל על מדינת ישראל בצפון הארץ, 4,500 טילים ב-30 יום, האם אנחנו מדברים על אותם 4,500 או מדברים על 1,000 טילים בחודש ואולי יותר? אולי מאגרים בסוריה כבר עברו למאגרים בלבנון. אנחנו מכינים את עצמנו וצריכים להכין את עצמנו בעצם לתרחישים הרבה יותר גרועים. יכולת ספיגה, הספיגה שלנו חייבת להיות לדעתנו כשבועיים לפחות, שאנחנו נמשיך לעבוד אולי בלי אספקה טובה ונכונה גם של מזון, גם של ציוד, ומה המשמעויות מבחינתנו, לא רק הפסיכולוגיות, אלא גם הכלכליות. תודה רבה.